מצלם. וואי. איזה יופי. מה אנחנו תסיר? בדיוק בשביל זה. של החוויות האלה. זה לא חסידות, מה זה? זה... סכנאים? סכנאים באמת, כן. אתה יודע, אני לפעמים מרגיש כמו רואייזים. אתה יודע, אני רגע לפצל אותם. איזה וידאו יפה יוצא. כן, זה סכנאים לדעתי. הם שמנים מדי בשביל חסידות. זהו, ברחו לנו לצרכנים. כן. טוב, עצרתי.